למעלה מ-60 שנה הדחקתי את נושא השואה, בה התנסיתי אישית ואת קורות משפחתי שנספתה כולה. בתקופה האחרונה לאחר פטירתה של רעייתי מעלה, שגם היא עברה את השואה ואיבדה את רוב משפחתה, הרגשתי חובה והתעורר בי הרצון להעלות על הכתב את כל מה שעבר עלינו, ותהיה זו מצבה לזיכרון לדורות הבאים. לספר שכתבתי קראתי העלית מן שאול נפשי. לאחר שרזו כל המאורעות התעוררה בי ההרגשה מוזרה להיווכח כי אמנם קרה כל זה ואין זה חלום, וכך נולד הרעיון להגיע עם ביתי לאזור. התלוו אלינו שרה אחיינית של אשתי מעלה ומשה חברוני, חברו הטוב של בני מתי ז"ל. הגענו לאוקראינה, התמקמנו בעיר טרנופול, עיר מחוזית של האזור, ומשם נסענו כל יום למקומות בהם שהיתי בכל תקופת השואה עד לשחרורי. 60 שנה לא דיברתי אוקראינית וחשבתי שלא אצליח ליצור קשר עם האנשים שאפגוש. בלית ברירה התחלתי לדבר כאשר אני מערבב רוסית עם אוקראינית, למרות ששפת האם שלי בילדותי הייתה אוקראינית, אבל הבנתי כל מה שדיברו אליי. את המזג האוויר הזה אני מכיר טוב. יצאנו לדרך כאשר גשם קל מלווה אותנו, וכל הזמן חשבתי למי לפנות תחילה ואם אזהה בכלל את המקומות וכיצד יתייחסו אליי. על כן החלטתי ראשית כל לבוא לראש הכפר ואציג את עצמי בכדי שלא אקים בהלה והתקהלות של האנשים. Дякую вам. Я позабыл уже говорить по-украински. Добре говорите, гарно Що? говорите. Гарно говорите. הוא אומר שאני מדבר יפה. Гарно говорите. התחלנו לדבר וסיפרתי לו שפה אני נולדתי לפני 60 שנה, הייתי פה ועזבתי את המקום. ספר, מה הוא הסביר לך? Я хочу им сказать. איפה שאני כותב שהיה לא, בעיר הייתה עם פומפה, זה נמצא גם היום. מה, אין לאנשים מים בבית? Воды вы не получаете в этот... ні, централізовано немає. לא מאמינה, אני לא מאמינה. הוא יכול לקחת אותנו לשם, דוב. לא, והבית ספר קיים? מה? הבית ספר. השכולה יש. Є. Так, є. מה עוד? איפה זה? דוב, תשאל איפה הבית ספר, כי זה מול הבית, אתה אומר. По центру, по центру. Так, по центру. שאלתי אותו אם הוא יכול להפגיש אותי עם מישהו בגילי שזוכר אותי. והוא רגע חשב ואמר אין שום בעיה, הרים את הפלאפון וצלצל לסבתא שלו, לבבושקה. יצאנו לדרך וחזרה ברגל עד לבית של הסבתא. הגענו אל הסבתא וככה התחילה ההתרגשות. ויבורסקי? מיכל יבורסקי. פומר, да? כולם מתו. הכעס הזה שהיה לי על כל מה שקרה, לא באותו הזמן, בכלל לא חשבתי בכיוון זה.
לא היה זמן בכלל את הרגשות האלה להעלות, רק רציתי לראות את המקומות, זאת הייתה המטרה. דוב, אתה שואל על נוצרים או על יהודים? על היהודים אתה שואל? איפה יהודי? על הנוצרים. אבא שלי יהודי זוכר. У них и пытается шлапак, שלפק מקולאי. не Микола, מיכל. Михал, מיכל. а у Мишкин тато. אני סיפרתי לה מה שמי ומה שם האבא האישי שלי היה, והיא ככה רגע חשבה ואמרה, אני זוכרת. אנחנו צועדים ברחוב הראשי של הכפר, זה כביש עפר שאף פעם לא סללו אותו. ככה היו דשים פעם. הכלי דיש הזה זה באופן ידני. הכפריים היו דשים את התבואה. איזה ג'אדה איזו. זאתי. תשמע, התעלה הקטנטונת הזו שהראיתי שאני אראה לכם איך, יש לי סיפור לגבי התעלה. אני כשהייתי ילד קטן, כשהיה גשם, וגשם חזק בקיץ, כל המים היו מתנגזים באותה תעלה. ואני מצאתי פטנט שעשיתי תחנת קמח. וזה היה בשבילי משחק. כל פעם שהגשם היה יורד הייתי שם את זה, וזה היה מסובב את ה... מה אני אגיד לך? זה באמת קשה להאמין ש60 שנה לא מזיזים אבן. במשך הזמן אני הייתי כבר יותר ויותר מעורה בעסקי המשק. הסתגלתי, הייתי מאוד מאושר עם החיות שהיו במשק. ואני הייתי רוכב על הסוס, ושם זה היה בשבילי ממש הייתי מאושר. אני זוכר את הבית שלנו, את החצר, וכל זה בית גדול. אני לולא הייתי רואה בעצמי, זה לא הייתי מאמין. זה מאכזב אותך אבל כאילו? בוודאי שזה מאכזב. זה משהו, יש לי הרגשה כאילו הכביש יצטמצם, אבל שום דבר לא יצטמצם. תגיד, דוב, הדבר היחידי שאני רואה אותו כפי שהיה, וחבל שלא יכולתי להיכנס פנימה, זה הבית ספר. זה הבית שאני למדתי, והיינו עולים במדרגות האלה. היינו חייבים למטה לנקות את הנעליים בכדי שמותר יהיה להיכנס לבית הספר. הלימודים בבוקר היו חילוניים, ואחרי הצהריים היו לימודים בקודש. וככה היינו את הימים מבלים. מול הבית שלנו היה בית ספר. וזה היה סימן איפה בדיוק מול הבית ספר, מיד ראיתי את הבית. כשהתקרבנו לבית, תוך דקות כמה נשים מהבתים יצאו, ויצאה גם כן השכנה הקרובה ביותר שגרה על יד הבית שלנו. והנה שני בחורים אומרים
שהאימא שלהם מוכרחה לראות אותם. У школі А разом. ти пам'ятаєш, що у мене був п'єць, як ми ще бавили? Я не За що забув? Не пам'ятаю. Чекайте, це. Щанка, Дойка, так я так пам'ятаю. Мой. Ой. אמרת זאת שפירטה את כל המשפחה, פעם ראשונה שאני שומע שמישהו יודע את זה. את כל השמות. כל השמות. Ми вже ще постарили, тут мало вже є тих старих. Ой, як я, ой, вже хребет мене болить. Ой. היא אומרת שהיא שיחקה איתי. בגיל. הנה היא זוכרת את השמות? את האימא ואבא היא זוכרת? Мою маму пам'ятаєш? Пам'ятаю, та ми сусіди, та приходила сюди, та ж ми повиростали то на тім подвір'ю. היא אומרת, האמא הייתה באה פה והיו שכנים. היא זוכרת את השם שלה? אז Та й питайте. тато, та й стрійко лейба. Ай, пам'ятаю, що ж то я не забула. Як то було, як ми. את שומעת שהייתי עוזר לה. ходили до школи. איך לכתוב, מה לכתוב. ופам'ятаете, из Фендера была девочка очень красивая. Ой, красиво. יפה, מה? Шанка, красиво. מה היא זוכרת עליה? שהיא הייתה Так יפה що, מאוד. רחלי. מוי שומונה עם אתה גם גולת. כתבת את זה שהיא יפה מאוד. דיבורים של דויקה, זה אותנטי. כן, כי הייתה חצופה. היא הייתה שובבה. ילדה מאוד שובבה. מה היא סיפרה עליה? אני שהיא קודם כל- נכנסה אליהם הייתה לבית, רצה מבית פורצת, לבית. נכנסת. דולקה? חשבתי כן. שהיא הייתה רצה. לא, מבית דולקה, לבית. דולקה. פותחת את הדלת, כאילו זה הבית שלה. ואיך היא אמרה על שיינדלה שהיא יפה מאוד? כן. כי אתה, זה הדבר היחיד שידעת להגיד עליה שהיא הייתה יפה מאוד. כן, זה אתה כותב. היא הייתה, אני זוכר שהיא הייתה ילדה יפה היא מאוד. גם כן אמרה. כמובן שההתרגשות הייתה גדולה מאוד כשהתקרבנו לבית. היא זיהתה אותו. יא בן קושטו. ביקשנו להיכנס לתוך הדירה. כשהדיירת שגרה בבית שלנו פתחה את הדלת, מיד אמרתי לרוחלה שהנה זה המטבח שאני מתאר אותו בתוך הספר, איפה שהאימא הייתה מבשלת, ועל ידו היה גם כן תנור שבו היו אופים לחם והתנהל כל סדר היום שלנו במטבח. מה זה? התנור. שאפו בו? כן. עכשיו, איפה החלות ואיפה חלות, כן, כן. נו, אז איך? וזה המשטח שישבתם מתחתיו? לא, אבל הוא היה שהיו מבשלים עליו. לא השתנה. לא השתנה. מבשלת עליו? אבא, והתנור כאן? זה הפתח של התנור? כן, הוא מתאר. פה היה. בתנור אחד היו חלות, חלות ובתנור לא, אחד חמין. מה זה חלות? היו כמה הנה, פעמים. יש עוד פתח. מכניסים פה גם. או עצים או קש, ועל זה פה היו מבשלים. ופה האש היה יוצא דרך זה, הארובה? ופה היו... מחממים. לא, זה היה כמו חמין, לדברים שהם לא, גם כן היו עושים עוגות בפנים. על יד המטבח היה חדר גדול יותר, שבו היינו גרים, למעשה החדר היחידי שבו היינו כאין סלון באותם הימים שהיינו גרים שם. תשמעו, פה זה הבית? היה זה הרהיטים החדר, גם? זה החדר שפה התפללנו, ואחרי כן היינו ישנים פה. באמת? זה הסלון? פה היה העמוד
זה שהיה שליח ציבור, ואנחנו היינו יושבים סביב השולחן. מי זה אנחנו? רק המשפחה או הכפר? כל הכפר. נו, זה הבית כנסת, מה לעשות? איך, אבא, איך נכנסו כאן כל כך הרבה אנשים? זה מה היה? היו עליית המיטות. כל יום? שני מה? כל לא, יום? רק בשבתות. בהתחלה לא שאלתי אותה שום דבר, אבל לאחר שכבר הסברתי והראיתי למלווי איפה, על כל חדר, ביציאה מהדירה, שאלתי אותה ממתי את גרה פה. אז היא אומרת לי, היא הייתה כנראה מופתעת מזה, והיא אמרה לי, אני קניתי את זה מהאבא שלך. ואז עניתי לה, זה לא נכון. בן כמה היית פה בדירה הזאת? מה? בן 16. זה לא יאומן. מה זה? זה ממש לפני המלחמה. הבנתי עד במלחמה כבר הלכת הביתה. וחזרתי עוד לפני שהתחילה המלחמה. יאללה, בואו, כניסה, משהו. נראה לי שאת הפטים עוד זה, מעט. את מבינה כבר איפה אני הייתי מסוגל לגור. וילה, אבא. וילה. יכול להיות שישארו כמה אנחנו אבל זה לא תואם את המבנה המסוים הזה. כן, למה זה תואם בטח למעלה עם עולים. אבל איפה? אין כאן קומה שנייה. לא, אבל האם יצא לי שנייה שלי? כי ראינו שיש הרבה תיבות זוהר. אתה זוכר תנורים כאלה? מה? תנור כזה, חימור? אני לא רואה תנור. אתה לא רואה מין קירה כזאת? תתקרב, אז תראה, אבא. זה אח שמצופה בעריכים. אתה רואה? כן. זה היה קומין. קמין. כן. וזה מכחלים. את יודעת איך זה מתחמם? אש. קולט חום ונשמר. מה זה שומר? תראו, מה זה? לא, אולי ננסה להיכנס. לאחר שחזרנו אחרי כן פעם שנייה, כבר היינו מיודדים בצורה כזו שהיא הרגישה יותר חופשית, ושאלתי, אני מאוד מבקש שתספרו לי איפה אבא קבור. עלינו על האוטו, נסענו איזה קילומטר, אני חושב לא יותר, והגענו לקצה שדה מול עליית הצלב גדול, והיא אמרה, זה המקום שאבא קבור פה. כמובן שום סימן לא היה, כי השדה היה כולו זרוע, אבל אני ידעתי שזה נכון, מסיבה פשוטה שמרינקה, כשאני הייתי במרבור, סיפרה לי, אמרה לי, שאיפה שהרגו את האבא ורצחו את האבא וקברו אותו שם, שזה על אם הדרך, ומקובל היה בכפר, בכל הכפרים שם, שבכל אם הדרך היו צלבים גדולים, שכשהיו עוברים על יד הצלב, היו מצטלבים.
זה שאי אפשר לראות את הקבר, זה שאי אפשר, ראינו את המקום, זה תמיד הדאיק אותי והטריד אותי איפה זה. ותמיד מרינקה הייתה כמה פעמים אמרה לי שזה על אם הדרך, וזה אם הדרך, כי זה היה פעם הדרך של... זאת הייתה הדרך. הוא אמר דרך אחרת. כשאתה עזבת את המחבור והלכת לטרמבובלה, הלכת בדרך הזאת? באמת? לא זה מה בדרך שחשבתי. הראשית? אתמול בערב כשקראתי את זה, חשבתי שאתה הלכת בדרך הזאת. אצלנו עבדה בחורה של הכפר ששמה מרינקה סטויאנובסקה. באותו הבית שאנחנו גרנו, גר גם כן הדוד שלי שהוא היה רווק. התוצאה הייתה שהם היו זוג שהיו ביניהם יחסים רומנטיים. בתקופה של השואה והגטו שהיינו, היא לא הפסיקה את הקשר איתנו. היא הייתה מגיעה עד לגדר של הגטו והייתה מביאה לנו אוכל. שאלתי מה קורה עם מרינקה, זו האישה, הבחורה שהצילה אותי שהתחבאתי אצלה. והם אמרו, היא מתה. ועוד פעם שאלתי, ואתם יודעים איפה היא? אף אחד לא, איפה הקבר, איפה אפשר לראות את הקבר שלה? לא יודעים, לא יודעים. הגענו לטרמבובלה. נקודת הציון הייתה בית בין 6 קומות, הבית הראשון שבנו בגובה כזה בטרמבובלה. וזה היה הגבול שבין הגטו לבין העיר שמחוץ לגטו. ועל יד הבית הזה היו בתים נמוכים של קומה, בתים סלאמס, ששם אנחנו גרנו, שם גם התחבאתי, שאמרתי ש40 איש היו, מהבתים האלה לא קיים בכלל. הסתכלתי ככה, פתאום אחד הולך מהשוק, שהשוק היה קרוב מאוד, אוקראיני, ואני שואל אותו, איפה פה החברת חשמל של היה? זאת אומרת, פה. Dom a visoki dom. No to ode je gaz od tog דוב, תסביר לנו מה אומר. הוא אומר שזהו, פה הגטו, אבל זה אני זוכר מהבית הגדול. איפה הבניין הגדול? שם. והלכתי לשם, ראיתי שזה בית חברת החשמל. זאת הייתה נקודת הציון, פה התחיל הגטו. ואז יכולתי קצת להתמצא כבר בכדי לדעת איפה היה, איפה אנחנו. אנחנו נמצאים בכיכר השוק. כל יום שלישי היו פה, היו מכל הכפרים, מכל העיירות, היו באים פה. זה היה מגרש ריק, שפעם בשבוע כל הכפריים מהסביבה היו באים, זה היה יום שלישי, זה בתור ילד, זכרתי בתור נער, הלכתי לחפש את השוק, איפה שוק, מה שוק. זה
המגרש שעליו אספו את היהודים לפני שלקחו אותם לקבר האחים. מצאתי עוד בית כנסת אחד שהוא היה בית כנסת ייצוגי. זה היה בית כנסת. משהו מפואר, עם מפואר חלל היה. ענק, זה צריך להיות זה היה בניין חלל גדול. גבוה ביותר. בוודאי, זה היה בניין גדול היו מקומות שמורים לאנשי הקהילה החשובים? לא יודע, אבל פה אני זוכר כשהיה יום יום העצמאות פולין. עצמאות הפולין, אז היו פה מתכנסים. ואתם הייתם באים גם מהכפר? אני לא מהכפר, כשהייתי בעיר אני זוכר. זה היה. תגיד. הרב היה מופיע באופן ייצוגי. כן. בתי הכנסת האלה היו מחוץ לגטו, כי כשאותנו סגרו בגטו, בתי כנסת היו מחוץ לגטו. כשבאנו לשם, אז הלכתי לחפש מהדירות, מהבתים האלה שבהם התחבאנו ובהם גרנו כשגירשו אותנו מכל האזורים. לא היה שום דבר, רק הבית הזה נשאר בית כפי שהיה אז לפני 60 שנה. כמה בתים משם ידעתי שזה בית הרב, וכשעשו את הגטו, אז שמה התרכז היודנראט, ששם היה... בבית הרב. בבית הרב. באקציה השלישית, זאת הייתה האקציה האחרונה שלפני חיסול הגטו. אנחנו הרגשנו שזה הולך להיות הסוף. האמא חזרה אליי ואמרה לי שהבן דוד מתכנן לצאת מהגטו, והוא מציע שאני אלך יחד איתו. הלכנו הרבה שעות בלילה והגענו לאיזשהו מקום שהבן דוד שלי ידע ממנו שזה היה בור באמצע היער, ששם מוסתר כזה, ושם היינו בתוך הבור הזה יומיים. הייתה לנו הפתעה שהדוד עם 4 ילדיו הגיע אלינו ליער, והוא הביא לי את האחות והאח הקטן בן 7 לשם. באמצע הלילה הקיפו את הבור הזה והתחילו לירות. אפילו לפני זה, אני זוכר שהיה גשם, אנחנו ישבנו בבור, כולנו רטובים, לא, וזה לא היה כבר לילה, כבר היה יום. הקיפו את הבור, מרחוק התחילו לירות. כל אחד קפץ מהבור, וביער הסבוך, זה לא יער כמו אצלנו פה, יער הסבוך, כל אחד ברח למקום אחר בכדי להסתתר. האח שלי בן 7, שהוא גם כן ברח, כל אחד ברח למקום אחר. שהוא חזר, מרוב פחד, במשך 24 שעות לא היה מסוגל לדבר. היה פשוט לגמרי נעלם הכל לו.
עד שהתאושש. ואנחנו שם ביער הרגשנו כל הזמן שמרחוק צעקות וקריאות ויריות. אינני יודע איך, אבל ברגע מסוים נצנץ לי הרעיון שאני עם החבורה הזו של כל כך הרבה אנשים אין כל סיכוי להישאר. אין כל סיכוי להישאר. וניגשתי לדוד ואמרתי לו שאני לוקח את שני הילדים, האחות והאח, האחות בת 11 והאח בן 7, אני הולך לכפר. זה ממש מזעזע אותי כשאני נזכר בזה. אמר לי איזושהי כתובת בניו יורק, שהמשפחה שלנו המשותפת נמצאת, ושאני אזכור שיש לי משפחה בזה. כאילו הוא ידע שאני שייך. אני הסתכלתי עליו, אמרתי בליבי, מה הוא מדבר איתי? על ניו יורק, על אמריקה הוא מדבר איתי? אנחנו, מחכה לנו יום יומיים, מי יודע מה יקרה. נפרדתי מהם והלכנו בחזרה ויצאנו מהיער באמצע הלילה עם שני ילדים. מהגטו הזה יצאו אח ואחות, היא אולי בת 13, הוא בן 15. שניגש אליי מישהו, אני כבר לא זוכר מי, וביקש ממני שאני אקח אותם איתי, כי הם ידעו באיזה כיוון אני הולך, והם רוצים להגיע לבוצ'אץ'. כשהתקרבנו למבצר, וזה היה מבצר שהיו שם גם כן, היו יושבים, כשהייתי ילד היינו באים שם למבצר, היה שם ספסלים והיו יושבים והיה המראה של כל המבצר. ככל שהתקרבנו למבצר, חמישתנו, פתאום התנפל עלינו כלב גדול והתחיל לנבוח. אני ראיתי מרחוק שיושב שמה גרמני עם איזה בחורה על הספסל, וכנראה מתעסק איתה. והכלב הזה נתן לנו את הסימן שהוא יושב שם, אחרת היינו מתקרבים הרבה יותר קרוב. וקפצנו לתוך התהום והתגלשנו עד למטה. לא יודע, נשרטנו, לא נשרטנו, ירדנו עד למטה, וכנראה שלגרמני הזה היה הרבה יותר חשוב הבחורה מאשר אנחנו, והתרחקנו משם, אבל הייתה לנו בעיה, שבכדי לחזור לכפר, היינו צריכים לעבור את הגטו. והגטו כבר היה מחוסל. שקט מוחלט היה. לילה שקט מוחלט. ואנחנו היינו צריכים ללכת, כמובן לא לעבור את הגטו, כי זה היה הסכנה הגדולה ביותר. קודם כל פחדתי, זה מזעזע, יכול להיות שהיו מתים ברחובות עוד וזה. והלכנו מחוץ לגדר של הגטו, סביב. הלכנו בשקט, ואני פחדתי אפילו להסתכל בכיוון זה. ועברנו את כל הדרך של הגטו מחוץ לגדר, והגענו לכביש שהוביל לכפר. המשכנו ללכת,
והגעתי לאיזה 100-200 מטר מהבית של מרינקה, בשדה. זה היה בדיוק כאשר התבואה הבשילה והייתה גבוהה מאוד. וזה נתן לנו מסתור לשבת שלא יראו אותנו בכלל. ופתאום צץ לי רעיון, שאני את שני המלווים שלנו, המבוגרים, אשאיר שמה, אבוא למרינקה, אקח להם לחם ואביא להם בכדי שיהיה להם, שיוכלו להמשיך. דפקתי בחלון למרינקה, זה בית נמוך, כפרי, וכשהיא ראתה אותנו, ראיתי שאני במצב לא טוב. היא כולה רעדה. כי האווירה הייתה רצח. בכפר, וידעו שהיא עם היהודים. והיא כל כך רעדה. נכנסנו שלושתנו לתוך החדר שלה, ונדמה לי, אני כבר לא זוכר, היא עזבה את הבית, הלכה מהבית, והשאירה אותנו לבדנו. אנחנו בשקט ישבנו, כנראה 24 שעות. ובלילה הבא, היא דרשה מאיתנו בצורה מפורשת שאנחנו נעזוב. אבל כשאני הייתי במצב כזה, לא יכולתי לחזור כבר לשני האלה שחיכו לי בשדה. בכלל, כל כך הייתי המום, ששכחתי שבכלל השארתי אותם שם. וכנראה שמסכנים האלה ישבו שם בשדה עוד 24 שעות, או כמה ישבו. למרינקה לא סיפרתי כלום על זה. אלא היא אחרי כן סיפרה לי, כמה ימים אחרי זה, סיפרה לי ששני יהודים, שני ילדים, נערים יהודיים, עברו את הכפר ורצו אחריהם. אז נזכרתי שאני השארתי אותם. אתם יכולים לתאר לכם את הדבר הזה? כנראה שהם כבר היו אחרי ייאוש והחליטו ללכת לבדם. וכנראה לא ידעו את הדרך ושמו לב להם. אני מניח שהרגו אותם. טוב, אחרי 24 שעות, היא דרשה מאיתנו שאנחנו נעזוב. יצאנו מהבית באמצע הלילה, באישון לילה, ויצאנו בחזרה לשדה איפה השארנו את הילדים האלה. פחות או יותר במקום הזה. ישבנו בשדה, ואני לא ידעתי מה אני אעשה עכשיו. מה אני עושה? לאן אני הולך? ואז נכנס לי הרעיון לשלוח את הילדים לגטו טרנופול, כי ידעתי שהדוד ברח לטרנופול, לגטו טרנופול. היה לי עוד כמה זהובים כסף. נתתי להם את הכסף ואמרתי להם, תיסעו לטרנופול. מהגטו היה שם רכבת. איך הם הגיעו
בחזרה. אבל שני ילדים קטנים, האחות נראתה כמו הכפרייה. הם כנראה הגיעו לרכבת ועלו על הרכבת, אבל היה מזל שמישהו מהכפריים נסע באותה רכבת וחזרה אישה שחזרה לכפר וסיפרה שפגשה את שני הילדים. מה אני אגיד לכם? הסיפורים האלה לספר זה פשוט לא יאומן. ותראו, ואני ידעתי לאן אני שולח אותה. אני ידעתי אני שולח אותם למקום לא היה לי, גם כי ממישהו רק אחרי המלחמה סיפרו לי שלקחו לי ילדים למנזרים, לקחו את כל הדברים האלה. אני אף פעם לא התקרבתי למנזר. היינו משפחה אדוקה, אף פעם זה אסור היה להיכנס למנזר בכלל. והדבר הזה נשאר שאני שלחתי אותם לשם. לי היה ברור שאם אני עם שני ילדים ביחד, זה לא בא בחשבון. אלא אם כן הייתי מביא אותם לאיזה מנזר, והיה נס והיו מקבלים אותם. אני לא יודעת אפילו איפה המנזר. והבעיה היא שאסור היה לי עם מישהו לדבר, שאם ידעו שאני קיים, זה סוף. עליתי על גורן של שכנה מעבר לכביש. נכנסתי, כולי הייתי כל כך לא אוכל ולא שום דבר. נכנסתי, התכסיתי עם הקש ונרדמתי. אני לא יודע כמה ישנתי. וישנתי שם, מה אני אגיד לך, בקש, אף אחד לא רואה, ורק שאלתי את עצמי, אני למעלה על הגורן כל כך עמוק בקש, בוודאי לא ימצאו אותי, אף אחד לא יגלה אותי, בינתיים נחשוב מה רוצה אלוהים. אותה שכינה עולה על הגורן לקחת קש ומגלה אותי. כשהיא ראתה אותי, היא לא ידעה את נפשה. לא ידעה את נפשה. היא לא ידעה מה לעשות איתי. איך באת להנה? מה אתה עושה פה? הלא יהרגו אותך, היא אומרת. ואני אז היא ירדה והביאה לי אוכל. קודם הביאה לי אוכל. נתנה לי לאכול. אבל היא אומרת לי, אתה לא יכול להישאר פה. אתה לא יכול להישאר פה. אז התחננתי בפניה, אמרתי, אני חושב עוד לאן ללכת. תני לי עוד קצת להיות פה. חזרתי למרינקה. חזרתי לבדי, והיא כמובן התחילה שוב פעם לראות, ואמרה לי, אם אתה לא יוצא מכאן, אני הולכת למסור אותך. היא בכתה ואני בכיתי. ואמרתי,
את יודעת מה? תלכי, תמצרי אותי. אני לא זז מכאן. אבל ידעתי שזה מסכנה, מה. ברגעים כאלה זה רגעים קריטיים. אמרתי לה, את יודעת מרינקה, הנה פה בדיר, תני לי לעלות על הגג, על עליית הגג של הדיר הזה הקטן, ואני בינתיים אחשוב מה לעשות, רק ללילה אחת. בקיצור, 8 חודשים לא ירדתי משם. עליתי על הגג ונפש לא ידע. אבל היא כל כך פחדה שהייתה יוצאת מהבית, עוזבת את הבית ליומיים 3, בכדי שלא יהיה חשד שמישהו נמצא פה. והייתה נותנת לי דלי מים עם כיכר לחם, והייתי עם הדלי מים, הסתדרתי, מים ולחם, וכך חייתי. ואחרי כן, אחרי כמה ימים הייתה חוזרת. היא גרה פה, מרינקה, כן. מרינקה, ופה גרה אחותה. מי זאת הייתה מרינקה? קיר על יד קיר. מה עשתה מרינקה? רגע, אבל הכניסה הייתה משותפת. היא החביאה אותך. שהצילה אותי. החביאה אותך בעליית גג. בעליית גג לא שלה. אלא שפה היה קורניק. היה קורניק. קוריצה. Да курицы сидели, вверх там сидели. נו, Вверх там сидели. דוב, איפה היה יוצא העשן? יודעת שאני ישבתי שם. באמת? כן. איך אתה יודעת? Там נו, где כי куры. אחרי שיצאתי סיפרו את הסיפור הזה. אז איפה הערובה שהיה יוצא העשן שאמרת? מה? העשן שהיה יוצא מעליית גג? לא השנה, העדים. של הפה. על זה כבר לא קיים. זה לא קיים? בבית Дайте זה היה. кровь, залудит на голову. Дождь подает. Да. כשהתחיל הקור, בנובמבר זה עכשיו, שם זה כבר שלג. אז היא לקחה פרנה, את יודעת מה זה פרנה? קר של פוך. לקחה מהבית, העלתה לי למעלה, ואני עם קור של 20 מעלות מינוס, תחת הזה שכבתי והיה לי מה זה חם. זה היה גן עדן. וככה את כל החורף שם עברתי. וכמובן לשבת לא יכולתי, כי זה היה רק לשכב אפשר היה. גם את הצרכים שלי עשיתי ככה בשכיבה. והפרן הזו כשירדתי, היא כבר הייתה לגמרי מפוררת. הלוא ישבתי 8 חודשים, את יודעת. והסביבה הייתה שקטה לגמרי בגלל זה שהחזית הייתה עמוק ברוסיה. וכשהיה עובר פעם לכמה ימים אווירון, אז זה כמו פעמי המשיח, שאמרתי, אוי, אולי זה מתקרב. לא ידעתי מה בכלל קורה, איפה, לאן. הרוסים חוזרים, לא ידעתי כלום. וכשכבר היה החזית התקרבה איזה 20 קילומטר משם, והתחילו התותחים, רעם התותחים היה. נו, אני יכול לתאר לך מה זה היה בשבילי. פתאום התחילה מלחמה פה. זה לא לקח 24 שעות. והתותחים, התחיל רעש כזה של טנקים,
שהרעיד את כל האזור. והיא, כמובן, שבאותו לילה לפני זה, היא באה לספר לי שהרוסים חוזרים. למחרת בבוקר, אני יושב שם על הגג, כמובן לא זז. כל הכפריים יצאו לדבר עם החיילים. אז היא התעניינה במיוחד מה קורה עם היהודים. אז אומר לה חייל אחד, אומר לה, חבל שהיטלר לא גמר את כולם. זה היה בשבילה הלם. והיא באה לספר לי את זה. זאת הייתה פעם ראשונה. כשהגיעו, בכיתי. כל הזמן לא בכיתי. לא בכיתי והשתדלתי להחזיק מעמד לא לבכות. בכיתי כל כך, אז נזכרתי שאין לי אף אחד. בכיתי ונרדמתי. ואז חלמתי שהסבא לוקח אותי ביד, ואנחנו שנינו עפים, והוא עוזב אותי ועושה לי ככה. טוב, עבר יום שני, אני עוד יושב, והיא אומרת לי שהכפריים מספרים שאיפה שהיה גטו מסתובבים יהודים. מסתובבים יהודים, שיהודים שהצליחו באו בחזרה לעיר. טוב, זה היה בשבילי הסימן שאני גם כן יכול כבר לצאת. אבל היא היה לה תנאי שיצא בחצות, שאף אחד לא יראה. ואני 8 חודשים לא זזתי מהמקום. והרגליים התנפחו לי. והייתי עטוב בסמרטוטים, הנעליים, לא היה לי נעליים. וירדתי, ורציתי לרדת דרך הפתח, הפתח קטן מאוד. אבל באותו פתח שעליתי, הייתי כל כך שמן כבר, שלא יכולתי לרדת. דרך הפתח. וזה לילה, זה חצות, והיא רוצה שאני שלא יראו איך אני יורד. בקושי הזדחלתי דרך החור הזה מלמעלה, וכל התקרה התמוטטה. באתי לבית. הביתה. הביתה. והיה כבר חושך, היה כבר בשקיעה. והיא הציעה לי שאני אשם. אשתו של הרוצח שגר בבית. וקיבלה אותי, בטח עם פחד או לא פחד, אני לא יודע מה להגיד, אבל היא הציעה לי שאני עלול אצלך. וישנתי באותה מיטה שמול התנור, שרואים את זה בתמונה. ואיך לא היה לי, אני לא יודע איזה
הלא יכלו לרצוח אותי שאפילו לא ידעו סימן שהייתי. ולמחרת, כשהלכתי, היא לקחה תרנגולת ונתנה לי. ואני את התרנגולת הזו הבאתי לטרמבובנה. דבר. עליו משכנתה כבדה, הוא לא יכול לשלם אותה. ועכשיו? ועכשיו כאילו... החזרת את זה? לא, כאילו השתחררתי מהמשכנתה.